חשוב לדעת שגם פגיעה בדרך למרחב מוגן מזכה בהכרה כפגיעת איבה. יצא לנו לטפל בלא מעט מקרים כאלה. אדם שתוך כדי נסיעה שגרתית באוטו נשמעה אזעקה, לפני שהוא הספיק להימלט ולהגיע למרחב מוגן, איזשהו מבנה סמוך, נשמע פיצוץ רציני מאוד, קרוב מאוד אליו. הוא נפגע גם מנפילה, גם מהבעלה, ונוצרה לו פגיעה בעצם מאותה התרחשות. ליווינו אותו כמעט מתחילת הדרך. בשלב ההחלמה מהפגיעות הפיזיות, בשלב להבין מה קרה איתי, איך נפגעתי, הפגיעה הנפשית שלו, שבהתחלה צריך זמן להסתגל ולהתרגל אליה, הוא זכה בוועדות הראשונות לפיצוי, שהוא חליף של שכר עבודה, איזשהו פיצוי עבור התקופה שהוא בא, באמת איבד את כושר העבודה בגלל אותו מצב שהוא נקלע, בגלל ההזעקה, בגלל הפיצוץ שנשמע. לאחר מכן אנחנו מלווים אותו בכל ההליך עד לבסוף, שנגיע איתו ונלווה אותו בוועדה הסופית, שבה יקבע הפיצוי הסופי שלו. אם מדובר בפיצוי חד פעמי, אם מדובר בקצבה, זה משתנה בהתאם לסוג הפגיעה.